בהרבה מאוד מקרים, בהרבה מאוד עבודות, אנחנו צריכים עזרה לדעת מה המשימה הבאה. אם בדרך כלל עבודות של ריפר, של תיקון, או עבודות של בנייה. אם זה טכנאי שמתקן מטוס ויש לו הליך מסובך של 1, 2, 3, הוא צריך לעקוב אחריו. אם קניתם אולי באיקאה איזה ארון, אתם באים הביתה, מנסים להרכיב ורואים בשלב 4 שיש לכם איזה בורג שאין לכם מושג מה התפקיד שלו ומה לעשות, או סתם שמתקנים את המחשב בבית, אתם צריכים הרבה פעמים מישהו שיעזור לכם. אבל לא תמיד הבן אדם הזה שיכול לעזור לכם נמצא בסביבה. אוקיי? לפעמים אתם צריכים מומחה, לפעמים אתם טכנאים זוטרים, נשים לתקן את המטוס ומומחה, יש רק מומחה אחד אזורי שנמצא במקום מרוחק. במקרה של איקאה אולי אתם מתקשרים להלפדסק ורוצים עזרה. אבל לעוזר מרחוק, אם זה בטלפון, הוא לא רואה את הסביבת העבודה שלכם, קשה מאוד להסביר מה לעשות, וגם אם אתם משתמשים באיזה וויבקאם או רואה מה קורה, אז קשה לו להראות, הנה קחו את הבורג הזה, קחו את הדבר הזה ושימו אותו כאן. זה היה המוטיבציה שלנו לבניית טלאדוויזור. רצינו לבנות כלי שמדמה מישהו שעומד מעבר לכתף שלך ונותן לך הוראות. הוא אומר, הנה, אתה עושה ככה טוב, אז תשתמש בזה, תיקח את זה, וממש מצביע לך על מה לעשות. אבל היה חשוב שזה לא יסיט, לא ייקח מהעומס הקוגניטיבי של המשתמש. יש כלי AR היום שאתה יכול להחזיק טאבלט או טלפון סלולרי, אבל אז הידיים שלך לא פנויות לעשות את העבודה, אתה צריך מברג יד אחת וביד שנייה, וזה גם מפריע לך. לא רצינו לשים משהו על העיניים שגם כן יחסום את שדה הראייה, רצינו שזה יהיה משהו פשוט, קל ונייד, שאפשר לשים אותו בכל מקום בסביבת העבודה שלך. אז מה שבנינו זה, וזה הפרוטוטייפ שאתם רואים פה, יש מצלמה מחוברת למקרן, הם מחוברים יחד, והם יושבים על זרוע רובוטית. הזרוע הרובוטית זזה והיא נשלטת מרחוק על ידי העוזר. זה המכשיר ששמים בסביבת העבודה. אז אם אני מסתכל על זה קצת בצורה סכמטית, בצד אחד, צד ימין שלכם, יש את סביבת העבודה, שם יש את המכשיר טלאדוויזור, בצד השני יש את העוזר, הוא רחוק, אולי יושב בהודו איפשהו, והוא יושב מול מסך. מהסביבת העבודה, הפיד של המצלמה עובר דרך האינטרנט לעוזר, והעוזר רואה בדיוק מה שאתם רואים. האנוטציות, הציורים, ההדגמות, מה שהוא מצייר, הוא יכול לצייר, העוזר יכול לצייר על הממשק שלו, וזה עובר לצד של הסביבת עבודה ומוקרן על הסביבת עבודה שלך. אז ניקח דוגמה, אוקיי? נגיד קניתם מערכת קולנוע ביתית, אתם קניתם את הטלוויזיה, את המערכת, יש לכם מלא קבלים, אבל מה, אתם לא כך יודעים איך לחבר. מה אתם עושים? משתמשים בטלאדוויזור. בצד השמאלי העליון אתם רואים את סביבת העבודה. שם בעצם המוקרן על סביבת העבודה שלכם האנוטציות. מראים לך בדיוק, הנה זה האחורים, תחבר את הקבל הזה לשם. אתם רואים שהידיים של העובד פנויות והוא לא צריך, בעצם אין פה שום תהליך למידה, הוא לא צריך ללמוד כלום. אפשר ישר להיכנס ולהשתמש בזה בלי שתי דקות או בלי דקה אחת של למידה, כי זה משתלב בסביבה הטבעית. בצד הימני התחתון אתם רואים את הממשק של העוזר. שם העוזר יכול להשתמש בכל מיני כלי אנוטציות שונים, אפשר להשתמש בצבעים שונים, בגדלים שונים של פונטים, אפשר לצייר, אפשר לעשות פוינטר שהוא נעלם, או הוא מהבהב, והוא נעלם כשמפסיקים אותו. אפשר להוסיף כל מיני דברים כמו טקסט, טקסט מרקרס, וכל מיני אייקונים שונים. המכשיר הזה שאתם רואים אותו פה, הוא יכול לזוז. אז יש פה 5 דרגות של חופש, והיד הרובוטית, והמרחוק, העוזר מרחוק, יכול לשלוט ביד הרובוטית, בעזרת ממשק פשוט של חיצים, מיפינו את 5 דרגות של חופש לשתי דרגות של חופש בממשק, ואפשר ימינה, שמאלה ולמעלה למטה להגיע לכל סביבת העבודה, ובעצם להצביע לאן שצריך. הריבוע הירוק הזה, הוא בעצם נועד בהתחלה בעיקר בשבילנו, בגלל שאנחנו מקרינים על כל מיני זוויות שונות, ובגלל שהמכשיר זז, אז אנחנו צריכים בעצם לתאם בין מה שמקרינים לבין המצלמה.
בשביל שתוכל לצייר, ואחר כך לדעת בדיוק שבדיוק באותו מקום שציירת זה גם יופיע, אז צריך את התיאום הזה. התיאום הזה הוא לא פשוט, הוא נעשה פה בעזרת שיטות של computer vision, שאנחנו בעצם עם המצלמה מזהים את הריבוע, שוב, למרות שזה על כל מיני planes שונים, זה קצת מסובך, אנחנו מזהים את הריבוע, וככה אנחנו יודעים בדיוק איפה להקרין. אחר כך ראינו שזה גם מאוד שימושי, כי זה נותן לעובד ידע על מה העוזר רואה. הוא אומר לעובד, איפה הזה רואה, מה הסביבה, אני יודע שכאן זה האזור שהזה רואה, וזה האזור שהעובד יכול גם להצביע לי, או זה האזור הנוטציה שלו. אז זה הסיבה לריבוע הירוק הזה. אז עשינו אבלואציה קצרה, האבלואציה הזאת הייתה אבלואציה בעיקר קולטטיבית, עוד לא רצינו בשלב הזה לבדוק מספרית, רק רצינו לראות תחושות, הערכות של אנשים, איך, אם זה עובד בכלל, אם זה עובד טוב, ומה אנשים חושבים על זה. נתנו שתי משימות, משימה ראשונה הייתה המשימה הקודמת שראיתם, שבו אנשים היו צריכים לחבר טלוויזיה, לעוזר היה הוראות מדויקות איך לחבר אותם, את הטלוויזיה, ל-DVD, לאמפליפייר, אוקיי? וזה לא היה שום היגיון, אז לא היה פה שום ידע מבחינת העוזר, העובד לא ידע איך זה צריך להתחבר, וההוראות היו רק אצל העוזר. המשימה השנייה הייתה בניית לגו, קנינו איזה לגו קטן וחונית כזאת, יש להם, זה בא עם הוראות מאוד מדויקות, 1, 2, 3, ההוראות היו רק אצל העוזר, העובד לא ידע מה הוא הולך לבנות, או אולי הוא ראה, הבין שזה מכונית, אבל אי אפשר לדעת איזה חלק לשים, והעוזר אומר לו, הנה, קח את החלק לגו הזה, שים אותו פה, קח את שני החלקים האלה ומצביע עליהם, ושים אותם אחד על השני. זו משימה שהיא מאוד פופולרית בתחום של remote assistance. אז ראינו שקודם כל זה עבד טוב, התוכנה עבדה טוב, לא היה גליצ'ים, היא לא עפה, והיא גם הצליחה, גליצ'ים לפעמים זה שאתה מצייר במקום אחד וזה מופיע במקום אחר, אז מהבחינה הזאת, ה-active tracking, הטראקינג שלנו של הריבוע הירוק עבד טוב, חוץ מזה אנשים מאוד אוהבו את זה, מאוד התלהבו, הצליחו היטב להסביר ולהשתמש בתוכנה, ואהבו מה שקראנו לו positional bookmarking, שזה סימון של מקום מסוים, היה אפשר לסמן מקום מסוים, העוזר יכל לסמן מקום מסוים, ואחר כך בלחיצת כפתור לחזור לאותו מקום, זה היה מאוד שימושי בעיקר בטאסק של החיבור קבלים, שהיה צריך לעבור בין הטלוויזיה ל-DVD, והטלוויזיה ל-DVD, אז העוזר סימן את הטלוויזיה, סימן את ה-DVD, ואז בלחיצת כפתור היה יכול לעבור, ולא היה צריך כל פעם להזיז את היד רובוטית קצת ככה כל פעם, ולמקם אותה, הוא יכל לזכור את המקום, אז הפונקציה הזאת הייתה מאוד טובה, סך הכל אנשים אמרו שזה מאוד אינטואיטיבי, מישהו אחד אפילו אמר שזה יותר טוב מאשר בן אדם שעוזר לך, כי זה פחות מלחיץ, זה שהוא מרחוק. אז סך הכל אנחנו חושבים שטלאדוויזר הוא שימושי למגוון רחב של שימושים, אם זה באוטו או טכנאים שעוזרים, IBM בעיקר מתעניינים בזה לטכנאים מרחוק, יש להם הרבה, IBM זו חברה ענקית, יש להם הרבה מחשבי מיין פרימים, שלא הרבה אנשים יודעים איך לתקן אותם, אוקיי? יש מעט מאוד אנשים שהיום נשארה להם מומחיות במיין פרים, מבחינתם, אם איזה מומחה אחד גדול יוכל לשבת מרחוק ולשמש בכמה ממשקים כדי לעזור לטכנאים המקומיים שאין להם הרבה ידע באיך לתקן אותם, זה יכול לחסוך להם הרבה מאוד כסף של הנסיעות. זה היה המחקר הראשון, המחקר השני שעשינו, בעצם המשכנו את המחקר הזה, וזה מחקר שני שעשינו עכשיו, ושלחנו לקאי, הוא התקבל לקאי השנה, והוא יוצג השנה בקאי, זה היה על השליטה, על העניין של השליטה, רצינו לראות איפה כדאי שיש שליטה, האם השליטה צריכה להיות בידי המשתמש, בידי העוזר, כמו שבטלאדוויזור חשבנו שההנחה הייתה שהשליטה צריכה להיות בידי העוזר, העוזר יכול להזיז את הזרוע הרובוטית. אבל זה לא בהכרח נכון, העובד הוא יודע מה התקלה, הוא יודע מה קורה, אולי כדאי שהוא ישלוט במכשיר, במיקום של המכשיר, באיפה שהוא מראה. אז השווינו בין שני ממשקים, אחד היה טלאדוויזור כמו שראיתם מקודם, על יד רובוטית, השני שמנו את זה על מין כזאת מנורת שולחן, אוקיי? המנורת שולחן מרחוק אי אפשר להזיז אותה, היחידי שיכול להזיז אותה זה העובד בסביבת עבודה שלו. אוקיי, הוא יכול להזיז אותה, סידרנו שיהיה אותו מספר דרגות חופש בין שני התנאים, והשווינו בין שני התנאים. אין לי זמן להראות את כל התוצאות האלה של הניסוי הזה, אבל אני רק אגיד שבאופן כללי,
הגענו למסקנה שעדיף שיהיה השליטה בידי העוזר. זה לא מפתיע, ככה גם חשבנו שיקרה, אבל הראינו את זה מספרית. כשהמכשיר, שהשליטה הייתה בידי העובד, כנראה שיש לו יותר מדי עומס. הוא צריך גם להחליט, גם לעבוד, גם לחבר את הלגו או לעשות את העבודה שהוא עושה, וגם להזיז כל פעם את המכשיר. מה שקרה, הוא פשוט הזיז את המכשיר פחות. היה הרבה פחות תזוזות למכשיר, השתמשו הרבה יותר בעזרה ורבלית, וזה גרם לביצועים יותר, פה כן בדקנו מספרים, זה גרם לביצועים פחות טובים, מבחינה מובהקת, מבחינת מספרים, ופחות אנוטציות. כלומר, כשהמכשיר היה בידי העובד, הוא הזיז פחות את המכשיר, זה גרם לפחות אנוטציות, וזה גרם לביצועים פחות טובים. אז זהו, הראינו בעצם שאפשר לבנות מכשיר שהוא קל, נייד, די זול, מדובר פה רק בפרוג'קטור נייד ומצלמה, אפשר, יש שם רכיבי פרוג'קטור מאוד קטנים שאפשר לבנות את זה בצורה מסחרית אם רוצים, ושהוא שמיש, הוא משתמש ב-Augmented Reality, במציאות רבודה, כדי לעזור במשימות עזרה לרחוק. התחום שאנחנו מתעסקות בו זה תחום הכתיבה. כתיבה זה חלק חשוב מהפעילויות היומיומיות שלנו, זה חלק מהיכולת שלנו לזכור, לתקשר, לדבר, לבטא את עצמנו, לדבר בכתב, זאת אומרת. כתיבה היא רלוונטית עדיין גם בעידן הטאבלט, כי בכתיבה יש מעבר לתוצר, שזה הדבר הכתוב שיוצא בסוף הכתיבה, יש גם את התהליך עצמו שזה תהליך הכתיבה, וזה תהליך שמשלב בתוכו יכולות קוגניטיביות ויכולות מוטוריות, שהן יכולות שמשמשים אותנו גם בדברים אחרים, ובכתיבה זה איכשהו בא לידי ככה איזשהו אקסטרים, בפעולה שמשלבת את הכל. בכתיבה נכונה אנחנו גם צריכים להחזיק נכון את העת, אנחנו גם צריכים לשלוט בלחץ שאנחנו מפעילים עליו, על כלי הכתיבה ועל משטח העבודה. אנחנו צריכים להרגיש את האצבעות, אנחנו צריכים להבין בדיוק מה אנחנו עושים, אנחנו צריכים שתהיה לנו שליטה מוטורית, אנחנו צריכים לתכנן הלאה, אנחנו צריכים לתפוס את דף העבודה שאנחנו עובדים עליו, אנחנו צריכים לזכור מה באנו לעשות, באיזה מילה אנחנו נמצאים ומה בדיוק התהליך. רובנו פחות או יותר רכשנו את המיומנות הזאת בגיל צעיר מאוד, הבאנו אותה על ידי איזשהו מקצוע, איזושהי התמקצעות איפשהו באמצע בית הספר היסודי, אבל זה נהיה עוד פעם מאתגר בגיל מבוגר יותר, ובמיוחד מבוגרים שיש להם, שהם נמצאים אחרי פגיעות, פגיעות מוטוריות, פציעות שונות, או פגיעות קוגניטיביות, כשדוגמה מובהקת היא אחרי סטרוק, יושבים במרפאות של ריפוי בעיסוק, ומתרגלים עם אנשים שעברו סטרוק, ספציפית את תהליך הכתיבה. מתודה מוכרת לתרגול כתיבה, זה שימוש בדפי עבודה. דפי עבודה הם זולים, הם זמינים, הם קלים לשימוש, ובתרחיש שאנחנו מדברים עליו, זה תרחיש שבו יושבת מרפא בעיסוק, סליחה שאני אומרת מרפא, זה גם יכול להיות מרפא בעיסוק, אבל זה רוב מה שאני ראיתי. מרפא בעיסוק יושב ביחד עם מטופל, והם פותרים ביחד דף עבודה. הם יכולים לתרגל כל מיני דברים, הם מתרגלים אלמנטים מוטוריים, למשל לעקוב אחרי צורות, הם מתרגלים אלמנטים קוגניטיביים, למשל לפתור מבוך ולמצוא את הדרך בתוך המבוך, הם יכולים גם ממש לתרגל דברים שקשורים ספציפית בכתיבה. התפקיד של המרפא בעיסוק בכל הסשן הזה, זה להכווין את המטופל תוך כדי, לתת לו פידבקים, כאן אתה עושה טוב, כאן אתה לא עושה טוב, תחזיק את היתך קצת אחרת, אתה לוחץ חזק מדי, אתה לוחץ חלש מדי, לתת לו הוראות תוך כדי, וגם לפעמים הם ככה מאתגרים את המטופל, מוסיפים עוד קצת כללים לדפי העבודה, לפי הרמה של המטופל. דפי עבודה יכולים להיות מבוצעים גם כמובן ללא נוכחות של מטופל, וזה גם קורה הרבה, גם את זה אנחנו ראינו בתצפיות שערכנו במחלקות שיקומיות. במקרה כזה יש בעיה, אין כל כך פידבק, אני לא ממש יודע אם עשיתי את זה כמו שצריך, זה גם יכול להיות די משעמם. המטרות שלנו בעיצוב סקריבמט היה להוסיף לאינטראקציה הקיימת ולא להחליף אותה. זאת אומרת, להוסיף לאינטראקציה של עץ, דף וכל מה שיש בתוך זה, ולא להחליף את זה למשל עם איזה טאבלט או מחשב או משהו כזה.
מתוך קודם כל תפיסה שיש איכויות באינטראקציה הזאת שלי על גבי העת, וגם מתוך תפיסה טיפולית שהתרגול צריך להיות כמה שיותר קרוב לדבר שאותו אני הולך לבצע אחר כך. זאת אומרת שאם אני עכשיו בתהליך שיקום ואני מתרגל כתיבה ואחר כך אני אחזור הביתה ואני אכתוב בעת, אז גם בתהליך השיקום כדאי שאני אעשה את זה עם עת ועם דף כמו שאני גם אבצע את זה אחר כך. דבר נוסף שרצינו לעשות, מכיוון שאנחנו בעצם הוספנו דיגיטציה לתהליך, למשהו שהוא משהו פיזי שקיים, אמרנו זה בטח נוכל באמצעות הזאת לחשוף איזשהו משהו, איזושהי שכבה נוספת של מידע, משהו שהמחשב יאפשר לנו, וכתוצאה מזה אנחנו גם הנחנו שאנחנו נוכל להעשיר ככה את השיח בין המטפל למטופל, וחוץ מכל זה בגלל שאנחנו עושים משהו אינטראקטיבי, אז אמרנו זה בטח גם יהיה כיף יותר. יגביר מוטיבציה כמובן. מרחב המחיה של הפרויקט שלנו, זה ממשקי משתמש מבוססי עת ונייר, מה שנקרא Pen and Paper User Interfaces, שזה תת תחום מחקר של Tangible User Interfaces, ובדרך כלל מה שעושים בתחום הזה, זה לוקחים את העולם הפיזי, את העולם של דפי עבודה, את העולם של דפים וכלי כתיבה, ומנסים להביא לשם איזשהו ערך מעולם הדיגיטלי. למשל, אם בעולם הדיגיטלי אני יכולה לחפש, יש לי יכולות של נביגציה, של לינקים בין דברים שונים, אז גם רוצים להוסיף את הערך הזה גם לדפי עבודה. איזשהו מחקר מפתח שמבחינתנו היה מאוד מעניין, זה מחקר מ-2006 של ליאו גומברית ולוקנהוף, שבהם הם חקרו שימוש של פידבקים על גבי כלי הכתיבה, שהפידבקים במקרה שלהם הם היו פידבקים לפעולות של חיפוש, לפעולות של נביגציה, אבל הרעיון היה שהמשתמש יש לו באמת איזשהו אינפוט מאיזושהי מערכת ממוחשבת, אבל הכל קורה על גבי דף העבודה. אנחנו בחרנו להתמקד בלחץ שמפעילים בזמן הכתיבה, כי אנחנו הבנו שלחץ זה מרכיב חשוב מאוד תוך כדי הכתיבה. כשיש לחץ חזק מדי, ואתם יכולים לראות את זה אצל ילדים שמתחילים לכתוב וממש קוראים את הדף בניסיונות הראשונים שלהם, זה כנראה מכיוון שיש איזושהי חוסר מיומנות מוטורית, ואנשים מפעילים לחץ גדול, הם מתעייפים מהר מאוד, ובסופו של דבר גם הכתב שלהם לא ברור. כשיש לחץ חלש מדי לעומת זאת, אז כנראה שיש איזושהי חולשה ביד, או שיש איזושהי חוסר מיומנות, ויש תרגילים ייעודיים, אנחנו רואים מרפאים בעיסוק, אתם רואים את זה גם אצל ילדים, אבל אנחנו שוב מתמקדים בתחום הטיפולי, אומרים למטופל למלא איזשהו גלגל של צבעים, בלחץ חלש, בלחץ יותר חזק, עם אימפרון, תעשה חלש, תעשה יותר חזק, תעשה יותר חזק. אנחנו באנו ונתנו לזה איזשהו ייצוג, שהייצוג שלנו זה ייצוג של צבע. מתוך מחשבה שלנו שלצבע יש ערכים סמנטיים וקונוטציות עשירות. כשבעצם אנחנו אמרנו לחץ חזק שווה אדום, לחץ חלש שווה כחול, וכל הלחצים שבאמצע, כל הלחצים שבמיניים, זה איזושהי סקאלה של צבעים שמוכרת לנו אולי ממפות חום או מכל מיני ויזואליזציות של מידע כאלה. איך זה קורה בפועל? שוב, רובכם כבר ראיתם את זה בחוץ, אז נעשה את זה מהר. יש לנו איזשהו הק שעשינו. לקחנו לוח וואקום ועט אינקפן, כאילו עט שיש פה דיו. חיברנו לעט הזה LED RGB, שמופעל באמצעות ארדווינו עם איזושהי תוכנה. המחשב מקבל את נתוני הלחץ מהוואקום, והלד מקרין על גבי משטח העבודה, צבע בהתאם ללחץ שהמטופל מפעיל. אז ככה זה נראה למשל כשמפעילים לחץ חלש, וככל שהלחץ מתגבר, זה יהיה יותר ויותר חזק. במקרה הזה יש פה איזשהו ציור בלחץ חזק. וככה זה נראה. מצד שמאל אתם יכולים לראות את הציור בעצם כמו שהוא נראה על הנייר, כמו שציירתי אותו עם העץ, ומצד ימין אתם יכולים לראות את איך שזה נראה אצל המחשב. המחשב זוכר את הלחץ שהפעלתי לאורך כל הדרך. עכשיו, יש לנו את הדבר הזה, את האובייקט הזה שנקרא לחץ. זה היה אלמנט שהיה קיים בטיפולים, אבל הוא היה אלמנט נסתר, משהו שאפשר היה לדבר עליו ובלי אפשר היה לראות אותו. נתנו לזה צורה, נתנו לזה צבע, ועכשיו לקחנו את זה חזרה אל התרגול, ואמרנו בוא נשתמש בדבר הזה ונהפוך אותו לחלק מהתרגול. בשביל זה אנחנו הצבנו דפי עבודה, כשהרעיון של דפי העבודה,
כמו שאתם רואים, זה שיש משימות שכדי לפתור אותם, אפשר, צריך לפתור אותם גם כי יש להם איזשהו כלל מסוים, נגיד לעקוב אחרי הקו הזה, לא לצאת מהקו, אבל גם לפתור את זה באיזשהו לחץ מסוים, זאת אומרת, לעקוב אחרי הקו הזה ולעשות את זה כל הזמן כששומרים על הלחץ האדום. משהו כללי על המבנה של דפי העבודה, אתם יכולים לראות למעלה יש אזור בחירה. המחשבה שלנו כל הזמן הייתה על סשן טיפולי שנמצא מטופל מול מטפל, לא רצינו שהוא יתחיל להתעסק בהזנות לגבי המחשב, להקליד על מה אנחנו עובדים עכשיו או לעשות משהו כזה, אז אמרנו בנגיעה קלה הוא מסמן על איזה דף אנחנו עובדים ומתחילים לעבוד. דפים מסוג שני זה דפי הטרייסינג, שבדפים האלה המטופל צריך למצוא איזשהו קו, ולעקוב אחריו בצבע מסוים. למשל, אתם יכולים לראות למעלה, אם אני מחפשת עכשיו את הריבוע הירוק, מוצאת את הריבוע, עוקבת אחריו בצבע ירוק. למעלה זה די קל, למטה זה כבר קצת יותר מסובך, מרפאים בעיסוק למשל מאוד התלהבו מהדף הזה, יש כאן גם זיהוי של צורות במרחב, שיש אנשים עם פגיעות שזה מאוד קשה להם, וגם את כל העניין של התרגול המוטורי, שצריך לעקוב אחרי הצורה, לא לסטות מהקו, ולהפעיל את הלחץ הנכון תוך כדי. דפים מסוג קצת יותר מתקדם שעשינו, זה דפים מסוג של חיבור נקודות, וגם דפים של פטירת מבוכים. גם כאן, בפטירת מבוכים אתם יכולים לראות שיש שוב, גם את התרגול הקוגניטיבי, לפתור מבוך, למצוא את הדרך שלי להגיע לסוף, וגם תוך כדי להפעיל את הלחץ הנכון. נגיד במקרה של הדף מצד שמאל למטה, צריך לעקוב אחרי הנקודות בסדר הנכון, לא לגעת בגבולות, וגם לעשות את כל זה תוך כדי שמפעילים לחץ אדום. או בדף שנמצא מימין לו, צריך לפתור את המבוך, וכל פעם שמגיעים לאיזשהו מכשול, לעבור את המכשול הזה תוך כדי הפעלה של לחץ מסוים. עכשיו, כדי להוסיף אתגר למטופלים שזה מתאים להם, אנחנו אפשרנו גם להוסיף חיווי אודיטורי. זאת אומרת שיש גם חיווי כשמתחילים את המבוך, וגם חיווי כשמסיימים את המבוך, אם מסיימים אותו בהצלחה או נכשלים. יש גם חיווי אם אני פגעתי בקירות או נכשלתי באמצע, וגם חיווי כשאני עוברת על המכשולים, אם עברתי עליהם בצבע הנכון. ויש את דף העבודה הריק, שזה דף עבודה שאנחנו רצינו לתת למשתמשים חופש, להגדיר לעצמם את המשימות וליצור לעצמם את האתגר. מה שמוביל אותי לבדיקת משתמשים ראשונה שעשינו בבית לוינשטיין. הצטרפנו לשבעה סשנים שונים של ריפוי בעיסוק, אנשים שהחלימו מסטרוק, מפגיעות ראש, צוואר, כתפיים, גילאים היו בין 20-72, מגוון של כל מיני אנשים. הסשן היה ככה שאנחנו נתנו איזושהי הדרכה למרפאות בעיסוק לפני, ונתנו להם להוביל. זאת אומרת, נתנו להם לבחור איזה דפי עבודה הולכים לפתור, נתנו להם להגדיר את המשימות, למשל בדפי עבודה הריקים, להגדיר בעצמם את המשימות, ובכלל רצינו לראות איך תהיה התנהלות ועד כמה סקרימייט משתלב בתוך הטיפול, והוא נהיה איזשהו כלי שנהיה כלי משמעותי בתוך הטיפול. אני רוצה להתמקד ולהראות לכם שלוש התייחסויות שונות דווקא לדפים החופשיים. למשל, בדוגמה הזאת, המטופלת נתבקשה, ההגדרה הייתה, תכתבי את מה שאת מרגישה, אבל תעשי את זה ככה שבשורה הראשונה תעשי את זה בלחץ חזק, אחר כך יותר חלש, אחר כך יותר חלש. אתם יכולים לראות שהיא באמת התחילה בלחץ מאוד חזק, אחר כך היה לחץ יותר חלש, ולקראת הסוף היא כבר ממש כאילו לא כל כך עמדה במשימה, הייתה בלחץ שנוח לה. במקרה הזה, המטופל התבקש לכתוב את השמות שהילדים שלו, זה מישהו שהוא נמצא אחרי ניתוח להסרת גידול, יש לו פגיעה קוגניטיבית קשה, והמשימה שהוא קיבל מהמרפא בעיסוק היה, כמו שאמרתי, לכתוב את השמות שהילדים שלו. מה שהיה מעניין במקרה הזה, שבתחקור שאחרי הסשן, כששאלנו אותו, שאלנו ככה באופן כללי, על דפי עבודה, ממה הכי נהנית, ממה פחות נהנית, אז הוא אמר שהוא הכי נהנה מהילדים שלו. ואני לא בטוחה שהוא התכוון דווקא לדפי עבודה, כמו לעובדה שהוא פשוט נזכר בהם במהלך התרגול. כן, זה היה סוף.
והדוגמה האחרונה, זה מטופל שהייתה לו איזושהי פגיעה מוטורית, ודווקא בכלל לא פגיעה קוגניטיבית, והוא ממש אתגר את עצמו. הוא אמר, עכשיו אני הולך לצייר את טושטוש, אני לא יודעת מה זה טושטוש, אבל זה כנראה היצור הזה, והוא אמר, עכשיו אני הולך לצייר לטושטוש, זה נב אדום, עכשיו אני הולך לצייר לטושטוש, זה נב צהוב. זה היה מאוד יפה, וגם המרפא בעיסוק ככה זרמה איתו, הוסיפה לו לפעמים קצת אתגרים, אבל בגדול הוא ניהל את הסשן לעצמו. זהו, זה מה שעשינו עד עכשיו, יש לנו הרבה תוכניות, התוצאה של הבדיקה הראשונה שלנו הייתה שמרפאים בעיסוק גילו התלהבות מאוד מאוד גדולה, ומה שאנחנו רוצים לעשות הלאה זה לערוך בדיקה אמפירית ובאמת לראות עד כמה זה משתלב בטיפולים ועד כמה המשתמשים מפיקים הנאה וגם מצליחים לשפר את היכולות שלהם עם המערכת. חוץ מזה אנחנו רוצים להוסיף מרכיבים נוספים לכתיבה. אם עכשיו ההתמקדות שלנו הייתה בלחץ, אנחנו בהחלט רוצים לבדוק גם את האופן שבו אוחזים את כלי הכתיבה, את הלחץ שמפעילים על כלי הכתיבה עצמו, את ההטייה של כלי הכתיבה, כל מיני אלמנטים נוספים שאנחנו יכולים ורוצים להוסיף. ואנחנו רוצים להוסיף אתגר גם לדפי עבודה וגם דפי עבודה מסוגים שונים וכל זה בהמשך. נציג לכם היום פרויקט, כמו שגם אמר, של דרייבינג פלואנסי, שהוא בעצם עדיין בתהליכי עבודה, ונציג בינתיים את מה שיש לנו עד כה. אז קודם כל חברי הצוות הם דוקטור אורן צוקרמן, שי אגור ואני אורד וייסברג מהמעבדה. צוות הפיתוח של הפרויקט הוא שלושה סטודנטים מדעי המחשב, ראובן אליהו, אמיר שפסה וטל ציון. ואת הפרויקט מלווים מומחים מהתחום, דוקטור אורן מוסיקנט, דוקטור ציפי לוטן והגברת ענת גרינברג, כשהפרויקט הוא במימון ובחסות של עמותת אור ירוק וגוגל ישראל. אז כאמור, הפרויקט הזה הוא בעצם חלק מהמעבדה לחדשנות במדיה, מה שאומר שהוא נוצר כחלק מתהליך העבודה של המעבדה, שכבר דיברו עליו לפניי. אני פשוט אחזור עליו בקצרה, שהרעיון הוא למצוא איזשהו צורך אנושי מהותי, שהמשתמש הוא במרכז הצורך, לתת לו איזשהו פתרון אפשרי ולנסות להגיע כמה שיותר מהר לפרוטוטייפ שעונה על הבעיה. ולהכניס את הפרוטוטייפ לתהליך איטרטיבי, שבו אנחנו כל פעם עושים עוד גרסה ועוד גרסה, עד שאנחנו מגיעים לאיזשהו פרוטוטייפ שהוא יחסית שלם וקרוב למה שאנחנו רוצים לבדוק, כשאותו מעבירים למחקר, שמטרת המחקר, למחקר יש שתי מטרות. המטרה הראשונה היא היכרות עמוקה יותר עם הבעיה ועם הפתרון שאנחנו מציגים, ולראות אם באמת הפתרון שהצענו עונה על הצורך שמצאנו. והמטרה המשנית היא סוג של איזושהי בדיקה של הפרוטוטייפ, ובדיקה של סוג של בדיקת שימושיות, לקבל פידבק מהמשתמשים, מה עובד, מה לא עובד, מה נראה להם, צריך להמשיך לגרסאות עתידיות של המחקר. אז כאמור בפרויקט הזה, בפרויקט הנוכחי של דרייבינג פלואנסי, אנחנו מנסים להתמודד עם הצורך של בטיחות בדרכים, כשנמצא מתאם בין נהיגה שמוגדרת כנהיגה אגרסיבית, לבין הסיכוי למעורבות בתאונות דרכים. הפתרון שאנחנו מנסים להציע זה איזושהי אפליקציית מובייל שמעודדת שינוי התנהגות ומעודדת את המשתמשים לאמץ דפוסי נהיגה פחות אגרסיביים ויותר חלקים. אז כשניגשנו לפרויקט בעצם היו לנו שלושה אתגרים עיקריים שידענו שאנחנו חייבים לתקל אותם. האתגר הראשון הוא נושא של מדידה. מה אנחנו מודדים, איך אנחנו מודדים את זה, איך המדידה תהיה מדויקת, ומה שמשתמע מכך זה גם מה מסננים מהמדידה ומנקים מהרעש. הנושא השני הוא נושא של פידבק. איזה פידבק אנחנו מחזירים למשתמש, מתי מחזירים לו את הפידבק הזה, ובאיזה צורה הפידבק יגיע כך שהוא ייצור אמון בין המשתמש לבין המערכת שלנו. חיפשנו מדד או מטאפרה טובה שתציין מה זו נהיגה איכותית. נהיגה זה יחסית פעילות מורכבת ואפשר להסתכל עליה מהרבה בחינות, ומה שאנחנו, המקום שהלכנו אליו זה המחשבה שדמיינו שנזיר בודהיסטי יושב ליד נהג, עוצם עיניים, האם בסוף הנהיגה הוא יכול להגיד שהנהיגה הייתה טובה, בטוחה או לא בטוחה. התחושה של כולנו הייתה שזה באמת אומר הרבה, ונהיגה חלקה היא נהיגה בטוחה יותר. יש מחקר הכי גדול שנעשה מבחינת היקף בנושא של נהיגה, זה נקרא The 100 Car Naturalistic Study, בארצות הברית, בוושינגטון, לקחו 100 רכבים, שמו עליהם 5 מצלמות שונות מזוויות שונות, עם הרבה מאוד חיישנים אחרים, ובמשך 13 חודשים נתנו לדבר הזה לנסוע ורשמו, ועשו לוגינג של כל המצלמות והחיישנים, ובאמת ראו שאחד הדברים שמתאר, בין השאר, אגב, המחקר הזה במהלך ה-13 חודשים היו 870 אירועים שהיו קרובים לתאונה שנתפסו שם, והם באמת ראו קורלציה גבוהה מאוד בין נהיגה שהיא לא חלקה לבין אירועי
לבין אירועים כאלה. החלטנו בשלב הראשון להתמקד בשלושת האירועים של עצירה, פנייה ותאוצה. אנחנו מניחים לשלב הבא את הנושא של מהירות, איך מהירות נהיגה משתקפת בנושא. הזכיר אורד שאנחנו רוצים לעשות פרוטוטייפים מהירים, ובעצם מה שאתם תראו פה, אני אתאר הרבה מאוד ויתורים שמאפשרים להגיע למצב של תוך שבועות בודדים, להגיע למצב שאנחנו יכולים כבר להתנסות במערכת. אז גילינו שבשביל למצוא את אותה חוויה של נהיגה איכותית או נהיגה חלקה, מספיק לנו רק להסתכל על האקסלרומטר, על הטרי-אקסיס אקסלרומטר, שזה, איך נקרא, חיישן מאוד בסיסי שנמצא היום בכל סמארטפון, ואפילו עליו אנחנו יכולים להסתכל בצורה די שקופה, להסתכל על המגניטיוד, על העוצמה של שלושת הצירים ביחד. ומה שאתם רואים פה, ואני חושב שזה יפה, כי גם אנשים שאין להם, שהרקע שלהם הוא לא טכני, יכולים לראות, מה שאנחנו רואים פה זה רישום של דגימות אקסלרומטר על נהיגה שעוברת, שהורד נסע איתה על שלושה במפים. ואני חושב שקל בעין לראות איך אפשר למצוא את האירועים האלה. אוקיי. איזה הנחות עשינו שנוכל להגיע מהר לתוצאה? הנחנו שהמכשיר המוביל שלנו נמצא הכי פשוט להדגים, בתנוחה כזאת פחות או יותר, נמצא על ידית אחיזה ומחובר או לשמשה או לדשבורד. הנחנו שאנחנו מקבלים דגימות במהירות של 16 הרץ באופן עקבי. זה משהו קטן, אבל המוביל ברגעים מסוימים עלול לא לתת לך את האינפורמציה הזאת. וכן הרגענו מסקנה, וכן עשינו עוד הנחה אחת, שמתחילים לעשות את המדידה, מתחילים לבדוק את האפליקציה, המשתמש לוחץ על כפתור. קצת דברים שמספרים על הפרמטרים הפנימיים יותר. אז איבנט בנהיגה, או אירוע בנהיגה, סליחה על הבלבול שפות, אירוע בנהיגה לוקח לפחות שנייה וחצי. זאת אומרת, סיבוב, עצירה, זה לא משהו שהוא מיידי, זה משהו שלוקח לו את השנייה וחצי לפחות. השני הרנג'ים המעניינים של עוצמה שמישהו שיושב בתוך רכב מרגיש, הם לפחות 0.3G עד 0.4, אנחנו שמנו את הגבול עד 0.45G שינוי שמתאר איזשהו אירוע ברכב, שינוי מעל זה, מעל 0.45G, זה כבר שינוי יותר גדול. אתם יכולים לדמיין ששינוי של 2G זה כבר משהו שברכב ממש לא נעים איתו. ושיקרתי קצת על זה שאמרתי שאנחנו מסתכלים רק על המגניטיוד. אנחנו משתמשים ברכיבים של האוריינטיישן, של ה-X וה-YZ, כדי למצוא איזה סוג של אירוע זה היה. האם זה היה אירוע של פנייה או עצירה או תאוצה? אז אנחנו יודעים להציג את המידע הזה בשתי דרכים. הדרך הראשונה היא, כמו שאתם יכולים לראות כאן, זה מסך הריל טיים שלנו. אני אציין שזה מסך כמובן שיהיה לטובת דיבאגינג בלבד, כי אני לא רוצה באמת שהנהג יעקוב אחרי איזה נקודה ירוקה או אדומה שזזה לו לאורך הנסיעה. אבל כאן אנחנו למעשה יכולים לראות, כשלמעשה אנחנו עוברים את ה-0.3G, אז אנחנו, אם זה האטה, תאוצה או סטייה, כמו ששי ציין, אנחנו נגיע כאן לכך שהנקודה תהיה אדומה, משמע הנהג מבצע נהיגה אגרסיבית. המסך שיותר מעניין אותנו כרגע זה התצוגה שלנו בנן ריל טיים. מה שאתם יכולים לראות כאן זה למעשה שתי נסיעות, גרף האדום זה נסיעה הראשונה והגרף הירוק זה הנסיעה השנייה. כשלמעשה הציר ה-Y מציג את ה-G-Forces שפועלים על ה-Device, וכתוצאה מכך גם על היוזר, וציר ה-X מציג את משך הנסיעה. בזמן שכל פיק, אם נסתכל לצורך העניין רק על הגרף האדום, כל פיק מציג אירוע אגרסיבי שאירע. אם זה, כמו שאמרנו, תאוצה, האטה או סטייה, ורוחב הפיק הוא משך האירוע. אנחנו רואים כאן שיש ליוזר יכולת לעבוד עם הפרוטוטייפ ולנתח שתי נסיעות ולהשוות ביניהן, וככה להבין ולהסיק תוצאות ולהסיק את דרך ההתנהגות שאותה הוא צריך לבצע על מנת שהנהיגה שלו תהיה בטוחה ונכונה ולא אגרסיבית. כמו שאורה ציין בשקפים הראשונים שלו, הפרוטוטייפ הזה הוא חלק ממשפחת אפליקציות למעשה שחובקו את חיי המשתמש, ויש כאן אתגר רציני
ליצור סיטואציה שאנחנו לא צורכים יותר מדי סוללה, והבטרי קונסמפשן לצורך העניין הוא נמוך. מה שהחלטנו לעבוד עליו עכשיו, פרויקט צדדי, זה נושא ה-Wake on Motion. למעשה אנחנו כיום דוגמים כאשר יש תנועה, ובמצב בו אין תנועה והדיווייס הוא במנוחה, אנחנו לא מבצעים דגימה, וככה למעשה מבצעים unlatch מהמעבד, ואין כרגע wake lock, ואז אנחנו צורכים פחות מהסוללה. בגלל שהאפליקציה הזאת, בניגוד, אנחנו יודעים שיש המון פיתוחים והמון דברים שבועלים באותו תחום, אנחנו מגיעים מתחום של שינוי התנהגות, ולכן המטרה שלנו היא לאו דווקא להציב מראה על המשתמש ולהגיד לו, זה הביצועים שלך, תלמד ותחכים, אלא כן לגרום לו, להראות לו איזשהו פידבק שיגרום לו לאמץ את הדפוסים שאנחנו רוצים שהוא יאמץ. לכן יכול לקרות מצב שהמדידה שלנו מושלמת, והיא מציינת בדיוק איך שהנהג נסע, נהג, אבל הוא לא מקבל את הביקורת שלנו, זאת אומרת הוא חושב אחרת ויש פה איזשהו פער שגורם לו לא לקבל את החוות דעת שלנו ולכן הוא לא יאמץ את הדפוסים שאנחנו רוצים. אז כדי לתקל את הנושא הזה, אנחנו היום בימים האלה אנחנו מריצים מחקר פיילוט מקדים, שבו בעצם יש לנו קבוצה של נהגים שנוסעת עם האפליקציה, ליד כל נהג יושב בוחן, הבוחן מדרג בלייב כל פנייה, האצה או בלימה של אותו נהג בין 1 ל-4 כמו האפליקציה, בסוף כל סשן של נהיגה הנהג מדרג את עצמו באותם פרמטרים, ועד למעשה אנחנו מקבלים שני ציונים סובייקטיביים של הנהיגה, שאותם אנחנו יכולים להשוות לציון המאוד אובייקטיבי של האפליקציה. המטרה היא לנסות ולמצוא את הנקודת איזון כדי לצמצם את הפער בין השניים. בסופו של דבר, אנחנו יכולים לרשות לעצמנו להתפשר על המדידה הכי איכותית, אם אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לתת למשתמש איזושהי מדידה שעוברת מניפולציה, וזה בסופו של דבר מה שיגרום לו לאמץ את הדפוסים שאנחנו רוצים.